שלום חברים. שלום. אני אעשה לכם נצנצים. יואו, איזה יפה את. תודה, גם את. באמת לא, את הרבה יותר יפה. לא, את. איזה כיף שכולנו חברים טובים. נכון. אני אעשה לך נצנצ. כן. יואו, איזה דינוזאורים חמודים, בן. לא, אתה דינוזאור, אני ארביץ לך. עוד פעם. אולי נעשה הפסקה מהרצות, בן. בלי הפסקה, עכשיו אני מתחיל. לא. לא, בן. שייף, אני הולך לכן לעצמי תה. לא, לא. אנחנו נכין לך תה. את מה? בואי. כן, תנוח. אוקיי. אבא, אם אתה בביסקוויטים. יואו, בנות איזה אלופות. אני מלקום קצת. תנוח. וואו, מה זה תודה. ואני אעשה לך משאת, נהיה. יואו. יואו, בן, אני נורא עייף. אפשר קצת מים? את עייף? אבא טרמפולינה! כן, איזה כיף, אבא טרמפולינה! לא, כיף למי, כיף למי! אמא, אם זה לא מפריע לך, את יכולה לבוא לפה שנייה? אין בעיה מיו, שאלת לישון שנת שעה ואחר כך אני אבוא, טוב? אמא, את יכולה בבקשה לבוא לעזור לי? כבר על הסרט מסתיים עוד שעה וחצי ואני איתך, טוב? אוקיי, אמא, אין בעיה. אמא, לא בטובה, קראתי לך הרבה פעמים. בן, אני כרגע בשיחת טלפון עם ראש הממשלה. זה יותר דחוף מזה? כן. יותר דחוף משיחה עם ראש הממשלה? כן, מאוד דחוף. אוקיי, מה? את יכולה לפרק לי את הלגו הזה? לא,
האלה נראות כמו חדשות, כאילו לא קניתי אותן לפני 4 שנים. בן, מה קרה לבגדים החדשים שקניתי לך אתמול? אמא, לא עוזר, אז רק של החברים. מה קורה לו קיטוס? אז הנה פה ראיתם את ההבדל בין לגדל בנים ויש לגדל בנות, שזה לא ככה בכלל לא אצלנו, נכון? ככה אנחנו שמענו, נכון רונית? בקטנה. יכול להיות. תכתבו לנו איך זה אצלכם, אם אתם מזדהים עם זה, עם הבנים או עם הבנות. חוץ מזה, אנחנו עשינו מלא הופעות כבר הקיץ הזה ואנחנו מתכוננים עוד על הרבה. בעכו, בערד, ברמלה, בהרצליה, ואנחנו עדיין ממשיכים עם הטור הופעות שלנו. תכתבו לנו כאן לאן אתם רוצים שאנחנו נגיע. אז שיהיה לכולם המשך חופש גדול, תעשו חיים איפה שזה לא יהיה, וכמובן לא לשכוח לתת לייק גדול לסרטון, להירשם לערוץ שלנו, ו... להפעיל את הפעמון, וגם לעקוב אחרינו גם בטיק טוק ובאינסטגרם ובפייסבוק, בקיצור בכל הרשתות החברתיות. והלוקיטו של היום הוא... מזל טוב! שכחתי להגיד לכם, שבוע הבא אנחנו עושים סרטון שמיה ואלה הם מוכרות את כל הצעצועים שלהם, אוקיי? אז תתכוננו. סתם, זה הבדיחה, אנחנו ניפגש בסרטון הבא בשבוע הבא, אוהבים אתכם! ביי!